אוקיי, אז קצת על העתיד של מקדמי אתרים, קידום אורגני בגוגל, אוקיי? איך שאני רואה את זה, איך אני רואה את העתיד של מקדמי אתרים, קידום אורגני בגוגל. אני טוען שבתחום השיווק באינטרנט, מקדמי אתרים של קידום אורגני בגוגל, אלה האנשים שאתם צריכים לדעת לבחור, ואתם צריכים לדעת לשמור אותם, כי אלה האנשים שבעצם יעשו לכם את השיווק הכי יעיל לעסק שלכם לטווח הארוך, אוקיי? זה הכסף שמושקע הכי נכון מצדכם בשיווק שישא לכם פירות לאורך זמן. עכשיו, אני טוען גם שנכון להיום מקדמי אתרים קידום אורגני בגוגל עדיין, כל חבילות הקידום האורגני בגוגל עדיין נמצאות בטווחי מחירים מאוד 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 נמוכים, מאוד נמוכים. ואני טוען שבשנה הקרובה המחירים יעלו מאוד. למה? ואני סורי שאני מביא לכם את הבשורות הרעות כביכול, אבל זה איך שאני רואה את מה שהולך לקרות. בינה מלאכותית, אוקיי? בינה מלאכותית. אז קודם כל בקידום אורגני, כדי לנצח בקידום אורגני, אתה כל הזמן צריך לעקוב אחרי השינויים, ואתה כל הזמן צריך להתעדכן ולהתפתח. זה לא איזה תרגיל שאתה מכיר אותו וזהו, ואתה עושה עליו חזרות וזהו, וסיימת. אתה כל הזמן צריך להתעדכן. צריך לעקוב אחרי השינויים, וכל הזמן צריך לדעת למצוא את הדרכים החדשות של איך להיות רלוונטי, איך יהיה לך את היתרון הזה על המתחרים שלך, כי גם המתחרים שלך זה לא פריירים. זה כמו מרוץ של פורמולה אחת, זה יש לך קרישים מול קרישים, ככל שהתחום יותר תחרותי, התחרות היא יותר קשה. אז אתם רוצים ליצור את התנאים הכי טובים למקדם האורגני שלכם. עכשיו, מה הולך לקרות בוא נגיד בטווח של שנה, ב-2025? ב-2025 אני מעריך שהרבה, עוד פעם, אני מצטער שאני אומר פה דברים שעלולים ליצור אצלכם אולי איזושהי הרגשה רעה, אבל זה איך שאני רואה את הדברים, האם זה ככה יהיה באמת? לא, אני לא, זה לא נבואה, כן? אז השערה שלי, כן? ואני אנסה להסביר אותה, מה ההיגיון מאחוריה. אני חושב שהרבה מאוד, גם בעלי עסקים שהם טובים, אבל למרות שהם טובים, הם יאלצו לסגור את העסקים שלהם, וגם שכירים שהם טובים, אבל למרות שהם טובים, הם יהיו מפוטרים. והרבה אנשים ינסו לעשות כסף באינטרנט, כי זה האפיק בעצם, לשם אנחנו הולכים, אנחנו כאילו, אנחנו מתקרבים יותר ויותר לטכנולוגיות, ואנחנו צריכים לדעת לתקשר עם המכונות, אנחנו כבר יודעים לדבר, אנחנו כבר מדברים, אנחנו מדברים עם מכונה, אבל לא בשפת מכונה, אלא בשפת בן אדם. זאת אומרת, אנחנו, כמו שאתם מדברים עם חברים שלכם בוואטסאפ, אתם יכולים היום ככה לדבר לצורך העניין עם ChatGPT, אתם יותר מזה, אתם אפילו לא צריכים לכתוב, אתם כבר יכולים לדבר עם ChatGPT, והוא נותן לכם תשובות מאוד אינטליגנטיות, כאילו ברמות שמעטים הם האנשים שיכולים לתת תשובות כאלה, כן? יש להם בסיס מידע כל כך רחב. והמכונות, מה לעשות, הן מחליפות את האנשים, וגם על התחום שלי, אם אני לא אמציא את עצמי כל פעם מחדש כמקדם אתרים, כמשווק באינטרנט וכמקדם אורגני בעיקר, כמובן יש לי גם רקע בתכנות, אבל אני יותר מכוון אותו לכיוון של קידום אורגני, אני עושה בו יותר שימוש לתחום של שיווק באינטרנט, שזה התחום שאני מתמחה בו בפרונט. היכולת שלי כמתכנת, המקצוע הליבה שלי, הוא עוזר לי להיות מקדם אורגני יותר טוב. אבל אני ידוע לי שגם כמקדם אורגני, אם אני לא אמציא את עצמי מחדש, אם אני לא אשתפר, אם אני לא אתייעל, אם אני לא אדע לדבר עם מכונות מספיק טוב,
אם אני לא אתקשר עם מכונות מספיק טוב, וגם אתם, בתחום שלכם, אם אתם לא תדעו לתקשר עם מכונות, מספיק טוב, אם לא תדעו, אם לא תעקבו אחרי השינויים, אם לא תלמדו לדבר עם בינה מלאכותית, בהרבה מאוד תחומים, התחומים, אתם תהיו פחות רלוונטיים. האנשים שהם יותר, יותר ככה נמצאים בכושר מחשבתי, בכושר שכלי, ויודעים, לא מפרדים משינויים, יודעים ללמוד כל הזמן, יודעים להשתפר כל הזמן, ויודעים להסתגל לשינויים, להסתגל לטכנולוגיות חדשות מהר, מאמצי טכנולוגיות חדשות, במהירות. אלה אנשים שכן יחזיקו מעמד עכשיו. ואין מה לעשות, כולם כאילו ימינו שזה חלק מהחיים שלהם. זאת אומרת, זה השריר שצריך לפתח. זה השריר שצריך לפתח. ואנשים שהם נמצאים במקצוע שלהם, גם כאלה שרדומים שעוד לא הבינו את זה, יפוטרו, ואז מה יקרה? יהיה להם מעט מאוד זמן להמציא את עצמם מחדש, והמון המון המון אנשים ילכו לכיוון של האונליין. ליצור נכסים אינטרנטיים, ליצור בלוגים, ליצור אתרי תוכן, ליצור סרטונים, לפתוח חנויות אינטרנטיות. הרבה אנשים מחפשים לפתוח את החנויות עם דרופשיפינג, לעבוד כמה שפחות ולעשות כמה שיותר. אבל גם שם, למרות שהיום זה עדיין תחומים שאפשר להיכנס ובאופן יחסי בקלות להצליח, כן? אבל בעוד שנה זה הולך להשתנות, וגם התחום של הקידום האורגני הולך להשתנות בצורה מטורפת. כי היום מה שמקדם אתרים אורגני, מה שאני כמקדם אתרים אורגני, לא יכלתי להרשות לעצמי לעשות לפני שנה. היום אני עושה פי 10 ממה שחלמתי לפני שנה, למרות שאני מתכנת. זאת אומרת, הטכנולוגיות מתקדמות בקצב כל כך מהיר, שהתחרות גם גדלה, וגם יותר ויותר אנשים הולכים להיכנס לאונליין, ומה שאתם כבעלי עסקים צריכים לעשות, זה להשקיע, אני טוען, באפיק הזה של הקידום האורגני, היום שהמחירים שלו עדיין ברצפה. מה זה היום לשים על קידום אורגני 3,000 שקל ואתם מבקשים, ואני רוצה לראות מחירות כבר אחרי שאני משקיע 3,000 שקל באורגני, כאילו, סבבה, אתה רוצה. אבל צריך קצת לאזן בין הרצוי למצוי, כן? צריך להתחבר למציאות, כאילו, יש הבדל בין דמיון לבין מציאות, נכון? אנחנו צריכים לקרב, לאזן ביניהם, זה נכון, הרצון צריך להיות גדול, צריך לרצות יותר, זה נכון, אני לא אומר עכשיו שלא תדרשו ולא תבקשו, למרות שצריך כאילו לבקש ולא לדרוש, כן? לא לבוא בגישה של לדרוש, כי מי אוהב שדורשים ממנו? אתם, כי אנשי מקצוע, אתם אוהבים שדורשים ממכם? לא. אז אנשי השיווק זה אותו דבר. יחס גורר יחס, מה שנקרא. אז עכשיו זה הזמן לנצל את ההזדמנות הזאת, ללחוץ על הדוושה בקידום האורגני, כי גם הקידום הממומן יהיה הרבה יותר יקר, הוא כל הזמן מתייקר, אוקיי? המדעות יהיו הרבה יותר יקרות, יהיה הרבה יותר קשה להצליח, אוקיי? אז תשקיעו עכשיו בקידום האורגני ותיצרו, תפתחו פער. אני כל פעם אומר, לפתוח פער מהמתחרים שלכם. מה זה אומר? זה כמו מדינת ישראל, הרתעה, אנחנו נגיד במצב מלחמה, איך אנחנו יכולים, לא יודע, לחשוב על מצב מדיני שאנחנו באופן יחסי באיזשהו מצב מאוזן? אנחנו יודעים שצריך ליצור מצב של הרתעה, זה כבר הרבה שנים מדברים הרתעה, הרתעה, איך אנחנו שומרים על הרתעה. אז בקידום אורגני אתם צריכים ליצור את ההרתעה שבעוד שנה, כשאנשים בעשרות, בהמוניהם, הולכים להיכנס לתוך התחום שלכם מלב ברירה, כי הרבה אנשים לדעתי הולכים להיות מפוטרים, וייכנסו לאונליין, אז על המשבצת שלכם ייכנסו הרבה יותר אנשים, כמו שקרה בקורונה, הולך להיות עוד גל, עוד יותר גדול, פי כמה יותר גדול ממה שקרה בקורונה, של כניסה לאונליין. ואם אתם לא תרצרו את ההרתעה הזאת כמה שיותר מהר, לא תשקיעו בקידום האורגני של העסק שלכם, אתם אחרי זה פשוט לא תהיו רלוונטיים. הקרישים שיבואו מתחומים אחרים יוכלו אתכם בחיים. אז עכשיו זה הזמן שלכם
ללחוץ על הדוושה.